שלום, חג הפסח הוא החג שבו אנחנו מציינים את סיומה של גלות מצרים. אי אפשר להבין את עניינו של החג הזה, החג הגדול הזה, שעליו אמר הרב קוק שהוא האביב של העולם כולו, שהוא בשורת החירות לכל בני האדם, בלי להבין קודם כל מהי הגלות. כלומר, מדוע היינו צריכים, אנחנו העם היהודי, לשהות כל כך הרבה זמן בתוך גלות איומה? האם ניתן לומר שזה רק מפני החטאים של האומה, מכירת יוסף וכדומה? קשה לומר, זה לא פרופורציונלי. לא ייתכן שהגלות תבוא, שהיא כל כך ארוכה, כל כך מהותית בהיסטוריה היהודית, הרי חלק גדול מההיסטוריה של העם היהודי בגלות, לומר שזה רק בגלל איזה דבר שהוא מקרי בסופו של דבר, איזה שהוא חטא. המהר"ל מפראג, אחד מגדולי ההוגים של היהדות לפני 400 שנה, הסביר שבעצם הגלות היא חלק מן התוכנית האלוהית בעולם. וכיצד הדבר הזה בא לידי ביטוי? זה מפורש בספר בראשית, בפרק ט"ו, שבו הקדוש ברוך הוא כבר מודיע לאברהם עוד לפני כל חטא, עוד לפני כל נפילה, שעתידים בניו להיות בארץ לא להם, בעינוי ועבדות. ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. אם כן, הגלות כבר הייתה ידועה בתוך חלק מן התוכנית ההיסטורית, כמובן גם היציאה מן הגלות בתוך חלק מן התוכנית ההיסטורית. ועלינו קצת להבין במה המדובר. כשאנחנו מדברים על גלות, אנחנו רגילים לנסח את זה באופן קצת שטחי. אנחנו אומרים שבעצם אומות העולם יושבים כל אומה ואומה במקומה, כל אחת ואחת בארצה, בשפתה, תרבותה. ועם ישראל גולה אצל האנשים שנמצאים כבר במקומם. אבל אם אנחנו מסתכלים בסיפור של התורה, כפי שהוא מופיע בספר בראשית בפרשת נוח, אנחנו רואים בסיפור מגדל בבל עמדה בדיוק הפוכה. התורה מספרת לנו שהאנושות נמצאת בגלות. אומות העולם גלו מן האחדות הקוסמופוליטית שהייתה בראשית ההיסטוריה, ומאז האנושות התפצלה ל-70 אומות. 70 זה מספר ארכיטיפוסי. ואפשר לומר שמאז הלשונות, התרבויות, גלו מן הזהות האנושית המקורית. כך שאפשר לומר כל אומה אינה אלא 1 חלקי 70, איזשהו שבר, איזשהו ניצוץ של האנושיות הכללית. המצב הזה של פירוד הלבבות בין התרבויות האנושיות הוא מצב קשה מנשוא. אנחנו הרי מעוניינים לגלות את צלם אלוהים שבאדם בכללותו. ואפשר לומר שהקדוש ברוך הוא שולח את עם ישראל אל הגלות של אומות העולם, כדי בסופו של דבר להביא לתיקון העולם על ידי קבלת ההשפעות מ-70 האומות והשבת צלם האלוהים שבאדם, הצלם המקורי של האדם. והמדרש, המסורת של התורה שבעל פה אומרת לנו שהקדוש ברוך הוא אמר לאברהם דבר קצת משונה. הוא אמר לו, תראה, יש לך 2 ברירות. או שבניך יהיו בגלות, או שבניך ירדו לגיהינם. ואברהם העדיף את הגלות על פני הגיהינם. הוא אמר עם קצת הומור שנראה, אחרי כל מה שהיה לנו בגלות, כל הגיהינם שעברנו שם, שלא כבר ברור מה ההבדל. אבל בסופו של דבר, הברירה הייתה או גלות או גיהינם. איך להבין את זה? קיבלתי מרבותיי שצריך להבין את זה כך, שכאילו הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם, תראה, או שבניך יסכימו להיות בגלות אצל אומות העולם כדי לתקן את העולם, או שהגויים ירדו לגיהינם, ואז יצטרכו בניך לרדת לגיהינם כדי להעלות אותם משם. אז מה אתה מעדיף? שהתיקון ייעשה בהיסטוריה או בממד המטאפיזי? העדיף אברהם אבינו שהתיקון ייעשה בהיסטוריה. וכיצד הוא נעשה? אנחנו רואים במדינת ישראל דבר מאוד מעניין. אנחנו רואים שבמדינת ישראל אין יהודים. יש יהודים בכל מיני ארצות. יש יהודים בצרפת, יש יהודים בארצות הברית, ברוסיה, בתימן, באוסטרליה, בהודו, בכל מיני מקומות יש יהודים. יש במרוקו. מה יש בארץ? בארץ ישראל אנחנו רואים על כל סוגי היהודים שבאו, אנחנו רואים זה צרפתי, זה אמריקאי, זה מרוקאי, זה אוסטרלי וכדומה. כלומר, כביכול, כל הזהויות האנושיות הלכו והתקבצו דרך 70 סוגים של יהודים. והיהודים האלה נפגשים זה עם זה, ונוצרת זהות סינתטית שמחברת את כל אופני הזהות האנושית.
כדי להשיב לאומות העולם את הדגם של האדם הכללי. זה בעצם השליחות שלנו. זה התחיל עוד לפני הגלות. הגלות התחילה בירידה של יעקב ובניו לארץ מצרים במספר 70 נפש. התורה מדגישה את המספר הזה, 70 נפש כנגד 70 אומות העולם. אנחנו נזרענו במעמקי האדמה של הגלות, כדי להצמיח משם יבול, שאותו אנחנו מביאים לארץ ישראל כדי לחבר אותו, ומתוך כך להשפיע על העולם כולו. זהו תפקידו של עם ישראל בגלות, וזה גם התפקיד של עם ישראל בצאתו מן הגלות. חג פסח, חג גאולה שמח.